העין האדום, קוטה שום שאותך. ומה חסר לנו? החוט המקשר? ברור, סימין אחד. זה ממש מערכה קונספטואלית. אנחנו היום בעולמנו הכל קונספטואלי. לא, הלב לא. כמה זמן? רוטב על האש? אוקיי, רוטב על האש, כרגע אנחנו מביאים אותו לרתיחה ואז מצמצמים. מצמצמים זה אומר מאדים כמחצית מהכמות. אוקיי, בשלב הזה כבר נוכל להכניס את הדג לתנור? זה השלב להכניס את הדג לתנור. בכבוד, אדוני. בכבוד, שף. עכשיו, בעוד אתה מכניס את הדג לתנור, אני אעשה לנו משהו לשתות לסופך. בסדר? חששתי שלא תגיד את זה. אז תשמע.